עדן הייתה ביניהם, עדן הלכה לחגוג עם החברים שלה ולשמוח שם ולהנות. סיום הכתבה, כמו שהוא קרא היום בבוקר, הוא שבר גדול, שבר גדול. אנחנו משפחות דורשות מהמתווכים, קטר ומצרים, שאלה המתווכים שאנחנו צריכים לעבוד איתם כרגע, דורשים מכולם, דורשים מהמדינה שלנו, דורשים מהחמאס, דורשים מכולם שישבו וימצאו מתווה שימשיך ויגדל לעוד מתווים נוספים ששחררו חטופים. מתווה הנשים התחיל, הנשים והילדים התחיל ולא נגמר. עדן הייתה קרוב מאוד להיות בחוץ לרומי ועוד נשים צעירות. הכל, את כולם, אנחנו רוצים את כולם שיצאו מתווים גדולים ומעוברים, לא משנה מה, מתווים שיביאו לכל החטופים שלנו. אחריות של כולם, אין להם כוח ליפול באלה שהם חדשים, שנפצעו, שחטפו אותם, שירו בהם וגררו אותם, שדרכו עליהם והרביצו להם בתוך עזה, שלא תיתנו את הגופות שלהם,